קהילת הסטודנטים של המרכז האוניברסיטאי אריאל בשומרון, בניצוחו ובהנהלתו של פרופסור מק שטרן, מורכבת מסטודנטים מהפקולטות השונות. כלכלה ומנהל עסקים, ארכיטקטורה, חשמל, הנדסה ועוד. ממש כור היתוך, תרבותי אקדמאי. כמידי שבוע ביקש הארכיטקט מהמהנדס שייתן לו סולם, בזמן שהמנהל ביקש טון נוסף. רק שהפעם לא מדובר באתר בנייה או תוכנית עסקית, אלא מדובר במקהלה של המרכז האוניברסיטאי אריאל שבשומרון. אני מקבל בתחילת השנה קבוצה של אנשים שיש להם רצון להשתתף בקורס. לפעמים הם לא יודעים מה זה לשיר, רובם לא יודעים תווים, רובם לא ניגנו ככלי מוזיקלי או לקח שיעורים מוזיקלי בחיים שלהם. ופתאום הם מגיעים ויש להם דרישות לשיר. מההתחלה אפילו זה מוזר להם לשיר, כי הם כל כך לא רגילים. במהלך השנה האחרונה התכנסנו חברי הלהקה לחזרות שבועיות באופן קבוע, במסגרת חוג המורשת שבמרכז, ולמדנו מהם המשמעויות האמיתיות של השיר במקהלה. הסטודנט לאט לאט עובר את המכשולים, והוא מקבל ביטחון לפתוח את הפה, לנשום יחד ולהוציא טון, והוא לומד איך להוציא את טון מהקול שלו, ואיך לשיר יחד, איך לעמוד יחד, אחד עם השני, ולקבל הדרכה. למשל, סטודנטים לא יודעים מה זה קצב, הם לא יודעים מה זה פעימה, והם צריכים ללמוד כל דבר מאלף בית. ותוך השנה, אנחנו לומדים שנה, שעה וחצי כל שבוע, ובתוך הזמן המוגבל הזה, הסטודנט מקבל כלים מינימליים להופיע. בקורס, הסטודנטים לומדים הרבה חומר בעל פה, ששייך לחומר המקראי, הישראלי והזמר העברי. בשירה עצמה, הם מבצעים את הטקסט שנכתב על ידי נביאי ישראל שניבאו את חזון אחרית הימים לפני 2500 שנה. העובדה שהם שרים את הנבואה אחרית ימים של מיכה ושל ישעיהו, הוא מחיי את המשמעות של המילה בתוך החיים שלהם. הם עם ישראל חי, עם ישראל שפורח וצומח בתוך ארצם אחרי 2,000 שנה, 3,000 שנה, וזה העם, וזה האנשים. ועובדה שאנשים, סטודנטים, מאריה, מהשומרון, מקום שיש כל כך הרבה ויכוחים בעולם, וסערות בעולם, ואנחנו פה יושבים במרכז את כל הסערות. ומה יש במרכז? מה יש באריאל? מי האנשים שמדברים בכל האין סוף, בכל התקשורת, בכל העולם? זה הסטודנטים הללו, שהם, ומה הם עושים? הם מבטאים את חזון הנביאים, שמה שיהיה באחרית הימים, שיהיה שלום, שיהיה טוב, שכולם ילך יחד. באחרית הימים יהיה הר בית אדוני נכון בראש ההרים, ונישאו מגבעות ונהרו עליו עמים, והלכו גויים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני ואל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. אנחנו הדורות החדשים שצומחים בארץ ישראל זוכים לבצע את חזון אחרית הימים ולהעביר את זה הלאה לדורות שיבואו אחרינו.